The rebirth of the State of Israel on the 14th of May 1948 and its continued existence is an amazing fulfillment of predictions in the Bible written 2,500 years ago. In Ezekiel chapter 36 and verse 24, God said of Israel, "I will take you from the nations and gather you from all the countries and bring you into your own land." Even President Trump has acknowledged Jewish control of Jerusalem in deciding to ship the U.S. Embassy to Jerusalem on the 14th of May this year. Eretz tchol einav Vehashemesh lakidevash v'chalav Eretz banoladnu Eretz banichye V'neshev v'ayye Mashayye Eretz shenohav Hilan אקריא לפניכם את מגילת היסוד של מדינת ישראל אשר אושרה בקריאה ראשונה על ידי מועצת העם. בארץ ישראל קם העם היהודי, בא עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בא חי חיי קוממיות ממלכתית, בא יצר נכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי. לאחר שהוגלה העם מארצו בכוח הזרוע, שמר לה אמונים בכל ארצות פזוריו, ולא חדל מצילה ומתקווה לשוב לארצו ולחדש בתוכה את חירותו המדינית. מתוך קשר היסטורי ומסורתי זה חותרו היהודים בכל דור לשוב ולהיחס במולדתם העתיקה, ובדורות האחרונים שבו לארצם בהמונים, וחלוצים, מעפילים ומגינים הפריחו נשמות, החיו שפתם העברית, בנו כפרים וערים, והקימו יישוב גדל והולך, השליט על משקו ותרבותו, שוחר שלום ומגן על עצמו, מביא ברכת הקדמה לכל תושבי הארץ ונושא נפשו לעצמאות ממלכתית. בשנת תרנ"ז 1897 נתכנס הקונגרס הציוני לכל קריאתו של הוגה חזון המדינה היהודית תיאודור הרצל, והכריז על זכות העם היהודי לתקומה לאומית בארצו. זכות זו הוקרה בהצהרת בלפור מיום ב' בנובמבר 1917 ויושרה במנדט מטעם חבר הלאומים, אשר נתן במיוחד תוקף בינלאומי לקשר ההיסטורי שבין העם היהודי לבין ארץ ישראל, ולזכות העם היהודי להקים מחדש את ביתו הלאומי. השואה שנתחוללה על עם ישראל בזמן האחרון, בה הוכרעו לטבח מיליונים יהודים באירופה, הוכיחה מחדש בעליל את הכרח בפתרון בעיית העם היהודי מחוסר המולדת והעצמאות על ידי חידוש המדינה היהודית בארץ ישראל, אשר תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי
ותעניק לעם היהודי מעמד של אומה שוות זכויות בתוך משפחת העמים. שארית הפליטה שניצלה מהטבח הנאצי היום באירופה ויהודי ארצות אחרות לא חדלו להטיל לארץ ישראל עליו כל קשי ומניעה וסכנה, ולא פסקו לתבוע את זכותם לחיי כבוד, חירות ועמל ישרים במולדת עמם. במלחמת העולם השנייה תרם היישוב העברי בארץ את מלוא חלקו למאבק האומות השוחרות חירות ושלום נגד כוחות הרשע הנאצי, ובדם חייליו ובמאמצו המלחמתי קנה לו את הזכות להימנות עם העמים מייסדי ברית האומות המיוחדות. 29 בנובמבר 1947 קיבלה עצרת האומות המיוחדות החלטה המחייבת הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. העצרת קבעה מאת תושבי ארץ ישראל לחוז בעצמם בכל הצעדים הנדרשים מצדם הם לביצוע ההחלטה. הכרה זו של האומות המאוחדות בזכות העם היהודי להקים את מדינתו אינה ניתנת להפקעה. זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי להיות ככל עם ועם עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. לפיכך התכנסנו אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. מתוך ביטחון בצור ישראל הננו חותמים בחתימת ידנו לעדות על הכרזה זו במושב מועצת המדינה הזמנית על אדמת המולדת עיר תל אביב, היום הזה ערב שבת אייר תשחת 14 במאי 1948, לקבל את מגילת היסוד למדינת היהודים בעמידה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. The return of the Jews to the land of Israel is also a sign that Jesus Christ will return to the earth to establish God's kingdom. In Luke chapter 21, verses 24 and 27, Jesus says that when Jerusalem is in Jewish control again, he will be about to return and give eternal life to his true followers. Your local Christadelphians invite you to a presentation on this subject and many more